200 ובזה סגרת את החוב עם אמנון, ואמרתי לך, אתה צריך לסגור. מי חתום על המכתב, אמנון? אז כל השיחה הזאת שאתה מנהל אותה איתי, אתה צריך לנהל את זה? אתה דיברת על השאלה מאוד? ודיברתי שבאנו? אז רק שאתה תחיל בו? לתרגם את זה לוידאו. לתרגם את זה לוידאו, ושאתה קצת ושמישהו יצלם, ואני מלמד את האפקטים במצלמה, גם בכפתורים, ואני אגיד לך בדיוק מה אני רוצה שאתה עושה את המוכנה הזו. טוב. תהייתי לבשת? כן, אני היום. אז בואו, נראה לך. לך, נצא בדרגות. לא חסר. לא חסר בצד, לא? נמצא מקום יותר איתי משם. תסתכלו עלינו כמשוגעים. יש לנו... ואתה תמונה כדי להשוות? האמת היא שלא, אבל לא התכוננתי כל כך. האמת היא שגם לא הבאת קלטת, לקחתי מה... כן. נקרא לשם. אז... שים לב, אני אלמד את התמונה, אני אתן לך את המצלמה, אני אראה לך משהו. היא כבדה? היא לא בדיוק כל כך כבדה, אבל... ג'ונס, בוא, ג'ונס, תשליחו לי את זה אחרי זה. המצלמה שלך עדיין פועלת. כן, אני יודע. למה אתם רוצים שאני אביא את זה? כי אנחנו לא רוצים להיכנס לשם. למה? אתה תכלס. כי לא יודע, מה, למה אנחנו לא רוצים? יש שם מלא כבישים, נו. הוא בכלל, אתם לא פוחדים מהכבישים. אוי, אז בוא נדליק רגע אורן. זה אורדה. אורדה לא. אוקיי, אפשר להדליק את האור שם, יש כמה נורות קטנות, וגם לשם אני מפחד להתקרב. יש כאן ג'וקים כבישים? גם אני מפחד מהכבישים, אה? לא, לא אוי, הנה גיבור, פסיכה צבאית. רואה? גלי, לא קומת כזאת כמוך. אני באתי להיכנס, לא פשוט. בא להיכנס? כך! עם הציפורניים זכלתי אני. איזה כבישים, ג'ונסון, נכנס לך. למה, מה מתחלת? בגלל... יש פה קורים, לא? אתה מרגיש קורים? כן, מרגיש. יאללה, כן, אתה מרגיש קורים? איזה סרט רע? זה של המורות שלו. תשמע, הצלם זה כמו המכשפה הגדולה. רק למערכת הזאת, את הדברים האלה. אנחנו רוצים הכל. רק למערכת בתוכנת השם, כל השאר לא מעניין אותנו. תגידי לי את זה רגע. יחל נוגע לזה. שלום, תגידי לי את זה כבר. אני אמרו את זה ככה. מי, זה מלא רגע. אוקיי, יש לנו עכשיו
זה ביטי שקטור, אוקיי. תודה רבה. תודה, תודה. אפשר, אפשר. בקולי הביצים. את לא שם את זה באותו, זה בטוח. בקולי הביצים לסוגיה. זה נורא. לא. שים לב. תראה, אני אקפוץ, אני אהיה פה ואתה תצא... תראה משהו. תסתכל, תחזיק רגע את המצב. איך? שים לב, אתה רואה את העינית כאן? כן. כאן יש אפקט. בוא נראה רגע. אתה לוחץ על מיקס וזה עוצר את התמונה. עכשיו כשזה עוצר את התמונה, אתה רואה המצב... רגע, רגע, כן? הנה, המיקס עצר את התמונה. אני רוצה שתעצור את התמונה ברגע שאני אקפוץ. ואחר כך, זה חוזר לקדמותו, ואז כשאתה לוחץ על וייפ, אז זה מחזיר... תראה מה זה עושה בעצם. תשים לי. אתה רואה משהו? כן. בוא נעשה ניסיון. החוט פה מתגלגל לי בין הרגליים. חכה. הלו? כן, מעלת? כן, כמה זה? אוקיי, אז תראה כבר נעשה דבר כזה, זה יקר לי מדי, אני רואה שאני לא אעמוד בזה בסביבית הזה. ושכל הדברים יהיו בדיוק. כן, כי... נראה לי כרגע. כן, אז כרגע רק בדיוק קטנה ו... עוד 100 שקלים לכל הבדים ביחד. ואפשר לשים גם על התפנת שפה על בסיס. בסדר, סביר לי לס. כשכל הבדנים יהיו בפנה. אוקיי. כן. טוב, תודה רבה. בסדר. ביי ביי. מעלתך. טוב, אתה יודע איפה עושים את הזום בכלל? איפה באמת? באתי לשאול אותך. אוקיי, כאן. פה? כן. אז בוא נעשה ניסיון. אחרי קצת אני רוצה לקפוץ. שנייה. תעמוד שם על המדרגות. החוט פה. אתה צריך להיות יותר... רגע. לא משנה, אנחנו נחתוך את זה ב... זה בסדר עם השאר? לא, שאני קופץ ברגע שאני באוויר. ואז יחוץ על מיקס? כן. אוקיי, שנייה, בוא נספור או משהו. אחת, שתיים. אוי. מה? עצרתי אותך ככה, אחרי שסיימת. רגע, תראה לי רגע? לא, לא, זה הפסיק לעבוד את זה. נראה לי שכדאי שאני נמצא... עושה וייפ רגע? מה זה עושה וייפ? מה זה עושה וייפ? אני רוצה לראות רגע?
לוחצים על סטארט. כשלוחצים על סטארט, תראה מה זה עושה. זה מחזיר את זה. קורה? כן. רגע, ועל וייפ זה עוצר את התמונה? אז תנסה לעקוב אחריי. תנסה לעקוב אחריי. בוא נתחיל מההתחלה. אוקיי, רגע, רק נעביר את התמונה מאחורי כדי שהחוט לא יהיה לי מקדימה. אוקיי. תסגור את המסימה, תתחיל עוד פעם. מה? למה התמונה עומדת? סטארט? עושה סטארט רגע? אוקיי. אני רוצה עכשיו, חכה, בוא נעשה, נסגור את המצלמה, נתחיל הכל מחדש. אוקיי, רגע, זה סוגר? סגר אותה? לא. רגע, אתה צריך בטח שאני קופץ, אז להרים את המצלמה. כדי לראות את הפנים שלך? לראות אותי קופץ, את כולי קופץ בעצם. אז אני צריך עוד יותר להתרחק. אז תתרחק? רגע, וללחוץ על הכפתור האדום? כן. רגע, חכה, זה... כן, זה על ריק. ואתה עוצר את זה, את ההקלטה, שאתה לוחץ גם על זה. זה? כן. כתוב לך כאן, פאוז וריק. ברגע ש... מצוין. עוד פעם. עכשיו. אני אגיד לך מתי להתחיל. עכשיו אני רוצה להראות לך בווידאו איך זה יצא, ואחר כך תראה, זה יצא מעולה. ואת יכול לצלם בינתיים דברים אחרים כמו שאר הדברים, ותשחק גם עם הזום. הטלוויזיה לא, אנחנו לא טלוויזיה. אני ראיתי פה מציץ כזה. אוקיי, זה טלוויזיה. רגע. שנייה. תעשה. אוקיי. אחרי רגליי. אתה צריך להתרחק אז אחורה. כן. איך אחורה?
כל הכביסה תפסתי, את כל הכביסה. אני רוצה שעכשיו כל הזמן תחזיר את זה לסטארט, שתצלם. זאת אומרת כל הזמן תחזיר את זה לסטארט? כל 10 שניות ככה תחזיר את זה לסטארט ותצלם אותי. עוד פעם? נעשה? אוקיי. נעשה עוד פעם, עוד קיצה. בלי ראש עוד פעם. תלוי מים בכלל. זמן שלעוד. רק פה. בסדר? רק פה. אין ראש. ממש. התמונה לסטארט? התמונה השנייה הייתה ממש טובה. אז התרחק קצת. שוב כיתה! גם לא טוב. תעשה סטארט. יש באמת בלוני מים, מצטער לזה. אז תתרחק קצת. יש שם בלוני מים? כן. אור, כדאי לך לזוז. התמונה השנייה שעשיתי הייתה ממש טובה. כן? ראית אותה, לא? היא הייתה מצוינת. עכשיו אני רוצה לצלם אותך קופץ. למה? פעם אני פעם אתה. שלום, מה נשמע? מסוים? אני רוצה שתקפוץ פה, בשלושת המדרגות האחרונות, חכה. תקפוץ בשלושת המדרגות האחרונות. קפיצה גדולה. סליחה, אתה לא מת? כן. איפה זה אולם? מפריע לי. עכשיו אני רוצה שתצלם אותי. פה זה זווית. יש לי רעיון. כן.
כן. אני רוצה שתעשה קצת עם זום. בהתחלה שאני למעלה, תעשה זום. תעשה זום עליי יותר, וברגע שאני יורד למטה יותר, ככל שאני יורד במדרגות, אני רוצה שתצלם אותי בזום יותר רחוק. נתרחק תוך כדי. אבל חשוב שתהיה, אולי תישב על הרצפה. איזה יופי. תעשה כל הזמן סטארט. למה? טוב, אני עושה פאוז. כן. אומר לי את מול. זה אמרה לי שאתה חליפי ואני לא יודעת. זה כל הזמן סתם. תצלם אותי יותר. תצלם מחשבותי. תזכור שזה רק תרגיל התחלתי, אז אני רק רוצה לראות איך זה ייצא והכל. עוד פעם. בוא תראה. מבינים, ג'יפה! עכשיו שאני קופץ, תחזיר את מה שעשיתי עכשיו. בסדר? רגע. אל תחזיר את מה שעשיתי עכשיו. רגע, אין לו את זה. בוא תראה. עוד אחד. אוקיי. לא, לא, זה לא מספיק. עוד פעם. עוד אחד. עכשיו, אני מוכן לקפוץ את התחצור. בלה, אני מזדרוג'ה. תחזיר את התמונה הקודמת.
אני רוצה לקפוץ בו. נחה קצת. תעצור את זה בואי משנה. רגע, רגע, רגע. לא? כן, אוקיי. אני... אולי כדאי שאני מתרחק קצת. עוד? רגע שאני מקופץ. זה הכי קרוב לצילום. עוד משהו לזה? אוקיי. תצא אם הוא הולך ועכשיו אנחנו נראה מה יצא. קשה לעלות מדרגות ולצלם. שלום מזכירות! קופץ. בוא נקפוץ ביחד עכשיו. אוקיי. נקפוץ? שלוש. אחת. שתיים. בסדר? איך קוראים לך? איתי. אהלן נוסף. איזה יופי. אוקיי, בוא נעצור את זה ונראה מה יצא. שלום. הלהקה כבר מוכנה, האצבע על מכונית גנובה. יש לו מכונית. איזה? איזה מכונית הוא קיבל? לא, הם תמיד מקבלים ג'יפים. הוא עומד להתחתן. הכתבה שאכלו לה, הוא יוצא מאז בן אדם מגיב. כמו מלכת היופי הזה. נכון, כאילו בכלל לא רוצה להיות שם, כאילו בכלל לא החלום שלו. כן, הוא עייף. הוא לא משקיען. הוא קלידן. זה על ההצגה על רבי. תעצור, יש לך את זה עכשיו. זה לא גפשו, זה סער, זה אחד מהבוחש. זה שמרמבת, עכשיו יש ביטוי חדש. מרמבת דווקא. תנסי למצוא את המקום שלי. למה? אני אלך. זה עם היגיון. מה זה לרמות בדרכה? איכול לרמות? הוא מרמה בדרכה. אה, ראיתי את זה אתמול בירושלים.
ראינו את זה בירושלים, כמו על בהות. יאללה, עוד שני ביסים. תכן שווה דבר ראשון, אני אחרי צורך של בית, אני מארגן פשוט מחזור של הפקידה שלנו שבא לך, צריך לבוא. מה המספר שלך? תרשום. רשמתי. שמה, תגיד. אפס, דקה, עוד דקה, שקה. מה המספר שלך? נתחיל עם זה, מה המספר שלך? שמונה. מה שמונה? אפס ארבע. אפס ארבע. שמונה. אחת שתיים שתיים. אחת שתיים שתיים. שמונה אפס שתיים. שמונה אפס שתיים. נתחיל עם זה, אוקיי. מה משתנה אצלך? אוקיי, אחת דקה, תן לי את זה. תגיד מה ישתנה אצלך. האם העיניים הם שדה, או שהם סתם, סתם, ארנבים, בוקעים להם מהשיניים, מהשיניים. סוף העולם, סוף העולם. אני בשוק, רוני למברגר, לא מאמין. שען ילדי נומה. מה זה? שען ילדי נומה, נומה שען ילדי. מה? אתה זוכר את זה בטיול השנתי? שען ילדי, אני זוכר. אופ, אופ, טרללה, ו... וואי, הוא תצלם אותי, זה תחמד לפדיחות. כן. זה סגורי ילדות שהם... רגע, מי אתה? אתה... ניב שוורץ, קטעה... היי שלוש הייתי אז? כן, היי, רב שלוש. הוא מהאומרים. קטן, קטן. בואו ללכת ולשבת בקו, אוקיי? סבבה, לשתות את הבירה שלי. ואני לא תמיד יכולה לעשות את זה. כי אני צריכה לעשות עבודות, כי אני צריכה לעשות שיעורי בית. תסתכלי על זה, אוקיי? תסתכלי על כל מה שיש לך לעשות, שזה רק זה. זה כל הבית ספר, זה כל המסגרת הזאת, המסגרת שאת עושה עכשיו 12 שנה, מסיימת איתה. לא מתכננים לך מה לעשות, אומרת, תראה, את יכולה לבחור לא לעשות את זה. את בחרת לבוא לויצו. אוקיי, אני יכולה לבחור לא לעשות את זה. נכון. אחר כך תסתכל עליי החברה. זה בעיה שלך כבר. זה בעיה שלך. אבל העניין הוא שכל מה שאנחנו עושים... אם אף אחד לא מסתכל עליך ואומר, זאת עשתה בגרות במתמטיקה וקיבלה ככה וככה. זאת לא עשתה בגרות במתמטיקה וקיבלה ככה וככה. בחייך, באמת. מסתכלים על מה שהשגת. מסתכלים על מה שהשגת, אבל את הולכת ברחוב, ואף אחד לא ברח... סליחה. הים עמדתי וחיכיתי לברק. פתאום מטר נפל על החול הישיש והעייף, שנרטב ומשתתק. ואני שאלתי את עצמי, היש כזאת מילה? וגם המבקר שאל את אותו דבר. ואני לא קורא ספרים, לא ידעתי איך לענות לו. והאישה קראה בקול, היא קראה ממש צעקה וצרחה לה על בימת המון נרוש. ואני